שלום ושלום לכל המאזינים שלנו. אנחנו בשידור מיוחד בעקבות מידע חדש שהגיע אלינו, ואני מארח פה את סיימון נינוביץ', המדען הבית שלנו, מהנדס הטכניון, שיעזור לי ביחד איתו להבין על מה בעצם השידור, על מהו הנושא שאותו אנחנו נעביר אותו היום. מה שרציתי לומר זה שבשנת 2019 נפגשו בניו יורק 15 משתתפים בכנס שנקרא איבנט 201. זה היה תרחיש למגפת הקורונה שהתחיל בווהאן ובסין, ולמעשה מתאר בצורה הטובה ביותר איך התרחיש אמור לעבוד. עכשיו, כשיצא איבנט 201, כולם אמרו זה תרחיש, זה סרק, ומתרחיש כמה חודשים אחר כך, כשהתחילה הקורונה, אנחנו ראינו שהתרחיש הזה הפך להיות מציאות. אז אותו דבר, גילינו שבאיבנט 201 היה למעשה תרחיש נוסף, שנקרא מגפת הספארס. כדי להבין מהו התרחיש ומהי המגפה, אני מברך את סיימון. שלום אדון סיימון. היי, שלום שי, מה שלומך? טוב, תודה. ביחד אנחנו ננסה להבין מה זאת המגפה שנקראת ספאר שהם מתכננים לנו לשנת 2025, וייתכן שהרבה קודם, כי בתרחיש מופיע גם לשנת 2001 וכולי, ואנחנו גם נציג בסרטון כאן למטה את הקישור למסמך המקורי, וסיימון יראה את המסמך המקורי של אוניברסיטת ג'ון הופקינס, מחלקת הבריאות, התרחיש שנקרא מגפת ספארס. מאוד חשוב שתבינו שבתרחיש הזה אנחנו נתאר במילים, אבל אנחנו ממליצים לכל אחד ואחד להיכנס ולראות, כי זה פשוט לא להאמין. הכל מתוכנן מראש, כותרות העיתונים לשנת 2025, הטוויטרים של נשיא ארצות הברית, הרופאים, השוטרים הטובים, השוטרים הרעים, יש תרופה, אין תרופה, יש חיסון, אין חיסון, אנחנו תכף נדבר על הדברים. המידע הזה הוא בחזקה של רעידת אדמה של ממש, וזה מצטרף למידעים רבים וטובים שאני וסיימון העלינו לכם, שמוכיחים מעבר לכל ספק שמגפת הקורונה מתוכננת והיא לא הולכת לשום מקום, היא כאן כדי להישאר. זה ככל הנראה יהיה העתיד שלנו, מגפות, חיסונים וחיסולים. שלום סיימון שוב. מה תוכל לספר לנו, סיימון, על מגפת הספארס? הספארס הזה הוא מסמך שפורסם, חובר על ידי אוניברסיטת ג'ונס הופקינס, שזה בעצם לא כל כך אוניברסיטה, זה יותר מכון של צוות מוחות לתרחישים רפואיים, כפי שאנחנו רואים. אותה אוניברסיטת ג'ונס הופקינס, כפי שאתה ציינת, הייתה שותפה באוקטובר 2019 לאירוע 201, ביחד עם ביל ומלינדה גייטס פאונדיישן, והפורום הכלכלי העולמי של קלאוס שוואב, שנערך בניו יורק, והם חיברו מסמך שנקרא מגפת ספארס. השם ספארס הזה קצת נשמע דומה לשם SARS-CoV-2, שזה השם של הווירוס הדמיוני שנמצא במגפת הקורונה, מגפה הדמיונית של הקורונה, ומסתבר למרבה הפלא שאת המסמך הזה, שאנחנו תכף נציג אותו, הם כתבו אותו בשנת 2017. זאת אומרת, שנתיים לפני אירוע 201. זאת אומרת שלפני שהם תכננו, מה זה אירוע 201? אירוע 201 זה אותו תכנון של איך לסגור את העולם, לשים לאנשים מסכות על הפנים, לוקדאונים, הקרסת הכלכלה,
סגירת הטיסות הבינלאומיות וכו'. והאירוע הזה, אנחנו תכף נראה, הוא לא כל כך שונה, אבל הוא עוסק בעצם באספקטים אחרים של המגפה. תגיד לי מתי שאתה רוצה, אני אציג את המסמך. כן, אתה יכול כבר להציג ברקע, אני רק אומר כמה מילים על המסמך. מה ששונה, הקורונה, ה-COVID-19 למגפה הזאת, שה-COVID-19 למעשה, האנשים שהיו על הכוונת של ה-COVID-19, האנשים שהיו על הכוונת של COVID-19 היו למעשה אנשים מבוגרים, בני 70, 80, 60 פלוס. הם היו ברמת הסיכון לקבל את המגפה המזויפת שנקראת COVID-19, שאינה מגפה כלל, אין מגפות. ובתרחיש הזה, במגפה החדשה, שהיא המחליפה של ה-COVID-19 של הקורונה, שבקרוב תיכנס לחיים שלנו, שנקראת ספארס, הילדים, שזה ילדים בני שנה עד גיל 26, זאת אומרת כאן כרגע על הכוונת הם תינוקות, הם ילדים והם נוער עד בני 26, ובתרחיש הם כרגע על הכוונת. אוקיי, כן. סיימון, אתה יכול להמשיך? להסביר לנו מה אנחנו רואים במקביל? כן, אז בואו נציג את זה שוב. אני רוצה קודם להראות את אתר האינטרנט, וזה אתר האינטרנט של ג'ונס הופקינס, בית הספר לרפואה ציבורית של בלומברג, כן, ככה זה נקרא, הנה. ויש להם עמוד שמוקדש לפרויקטים שהסתיימו, completed projects, כן? הפרויקט הזה נקרא תרחיש מגפת הספארס. מה שמעניין בתרחיש הזה, אנחנו נרד טיפה למטה, והנה פה סימנתי שהתרחיש הזה הסתיים, מה זה התרחיש? זאת אומרת, התכנון של התרחיש הזה הסתיים באוקטובר 2017, בדיוק שנתיים לפני Event 201, אבל אני רוצה להראות לכם כאן שבעצם העמוד הזה שכרגע הראיתי לכם פורסם לראשונה ב-20 באפריל 2020. זאת אומרת, הסתיים או לא הסתיים, הם לא פרסמו אותו. הם פרסמו אותו לראשונה את העמוד הזה ב-20 באפריל 2020, והעמוד הזה, תכף אני אמצא אותו פה עוד פעם, העמוד הזה מפנה אותנו כאן למסמך PDF, שזה המסמך שאני הראיתי אותו כאן. הנה מסמך גדול, אני רוצה להראות לכם כמה הוא גדול, יש פה 89 עמודים, ומה זה בעצם אומר, שי? זה בעצם אומר ששנתיים, סליחה, כן, אני אראה לכם כאן שהמגפת הספארס, לפי המסמך PDF הזה, היא צפויה להתקיים בשנים 2025 עד 2028. כשאתה מתחיל לקרוא את המסמך, אתה בעצם מבין שמדובר במגפה הנוכחית, במגפה במרכאות הנוכחית, לא במגפה חדשה. כפי שאתה אמרת בהקדמה שלך, המגפה הנוכחית משרתת אותם מאוד טוב, והיא תמשיך להיות איתנו, זה לא משנה אם קוראים לה סארס או ספארס או קוביד, השם הוא פחות חשוב. אוקיי. מה אני רוצה עוד להגיד כאן? אז אני אראה כמו שאתה אמרת, נדפדף קצת כאן, ואנחנו נראה שבעצם יש להם פה, הנה הקדמה, ויש להם פה בעצם, כפי שאתה הראית, תגובות, הנה קטעי עיתונים שאתה ציינת, המגפה מתחילה. עכשיו, למה אני טוען שזה בעצם המגפה הנוכחית? כי בתרחיש הזה, כשאתה קורא אותו, אתה רואה שהוא לא מציין שהייתה מגפה קודמת. והוא גם מ-2017, זאת אומרת לפני 4 שנים. למרות שיש התייחסות למגפה קודמת בתרחיש. אני מצאתי את קוביד מופיע כמה וכמה פעמים בתרחיש. אוקיי, אז בוא אנחנו נשמור על איזשהו צל של ספק. הצל של הספק הזה אומר
שאנחנו לא יודעים אם זה משהו שהם מתכננים אותו לשנים 25 עד 28, או שזה בעצם, כפי שאני חושב, הוא המשך של אותו אירוע הקוביד, רק שבעוד שאירוע הקוביד התחיל בראשית 2020, האירוע הזה אמור להתחיל בראשית, נגיד 2021, מכיוון שאז מתחילים החיסונים, ותרחיש הספארס לא מדבר על המגפה, הוא מדבר, למרבה הזוועה, על התוצאות הקטלניות והנוראיות של החיסונים כנגד המגפה. אוקיי? אוקיי, כן. אני רציתי להוסיף שאני עשיתי סרטון על אתר דיגל, אתה זוכר, נכון? ובתחזית של האתר הייתה הערכה שעד שנת 2025 יהיה דילול בארץ של 60%, ויהיה דילול במדינות שלא השיגו דמוקרטיה, קרי ארצות הברית, אירופה, בין 50 ל-80%. וכל האנשים אמרו לי, אוקיי, ואיך ייתכן הדילול הזה? מה צריך לקרות כדי שיהיה דילול כל כך רחב? ואני חושב שהספארס הזה בהחלט נותן לנו תשובה. מה דעתך על זה? כן, הספארס הזה בעצם מתאר מצב שבו בעקבות מגפה כלשהי התחילו לחפש תרופות וחיסונים. ואת החיסונים האלה נתנו קודם למבוגרים, ואחר כך, למרבה הזוועה, לילדים. זה לא שלהזריק רעל למבוגרים זה לא זוועה, זה גם זוועה. ואז מתחילות הצרות. והתרחיש הזה לא עוסק בווירוס הדמיוני, הוא עוסק בתוצאות הלוואי ההרסניות של החיסונים. ומה שהוא בעצם מדבר, זה התפשטות רחבה ונפוצה של תגובות לוואי קשות ביותר. הוא מתאר, הוא מקדיש בעיקר את היריעה לתגובות לוואי אצל ילדים, לא תגובות לוואי, תגובות חיסוניות, כגון פיגור שכלי, דלקת מוחית מפושטת, אנצפליטיס, תסמינים נוירולוגיים קשים. בעצם מדובר כאן על מגפה של אוטיזם, של פיגור, אפשר לומר פיגור. נזק מוחי נרחב, הוא אפילו מזכיר כאן קשר לבהמות. אנחנו יכולים לדבר על אפשרויות של מחלת הפרה המשוגעת, בוביין ספונג'יפורם אנצפלופתי, או שזה בעצם בצורה האנושית שזה נקרא קרויצפלד יעקובס דיזיז, בעצם מחלה של פריונים שגורמת להרס נרחב של המוח, כל מיני דברים נוראיים ואיומים שיכולים להתרחש כתוצאה מהדבר הזה. זאת אומרת שהאנשים ימותו לא כתוצאה ממגפה, גם אין מגפה, ואין גם נגיף, אבל אנשים ימותו למעשה מהחיסונים. אנחנו מזה זמן אמרנו שזה בעצם המצב, ויש מספר מרשים של אנשים שהקשיבו, ומספר עוד יותר מרשים של אנשים שלא הקשיבו, ורצו להזריק את החיסול, והאנשים האלה נמצאים כעת בסכנה חמורה ביותר לפיתוחה של תגובה מושהת לחיסול הזה, שתגרום להם, כפי שהתרחיש הזה מציין. אם תרצה, אנחנו נלך לעמוד 59 ונדבר, אמנם הוא מדבר על ילדים, אבל אין שום סיבה להניח שזה לא יקרה גם אצל מבוגרים. זאת אומרת שככל שאנשים ממשיכים לקחת את החיסונים האלה, ואנשים הופכים להיות למעשה מנויים, כפי שפורסם באמצעי התקשורת של החיסונים כל חצי שנה, או אפילו יותר מפעמיים בשנה, האנשים למעשה מגדילים את הסיכון שלהם לחלות ולמות. החיסונים האלה, מה שאנחנו רוצים לומר זה בעצם שמי שרוצה להיות בריא, שינסה ככל שניתן לא להזריק
לתוך היד או לתוך כל איבר אחר שלו, שום דבר דרך מחט רעילה. והדרך, האפשרות היחידה שבעצם חס וחלילה, אם תקרה, אנשים לא יוכלו לעמוד בזה, זה אם יבואו אנשים במעשה אונס, יכפתו אותם לרצפה ויזריקו להם בכוח. כל מי שיכול להימנע מהאונס כזה, עדיף לו שלא יזריק לגופו שום דבר מזוהם ברעלים של התעשייה הזאת. לפי התרחיש המקורי, אני מבין שכמות ההרוגים, לפי מה שכתוב שם, יכולה להגיע לבין 50 ל-100 מיליון אנשים. אוקיי, אז בואו נעשה עוד פעם שיתוף, ואנחנו נגלוש כאן לעמוד 9. אם אני לא טועה, זה 0.6%. אז יש פה איזה שהם, הנה כאן כל מיני תגובות, טוויטר, אני יודע מה זה, כל מיני שטויות כאלה, הם כבר פרסמו, לא פרסמו, הם בעצם... זה מה שאמרתי, זה בדיוק מה שאמרתי, הכל מוכן. הכל מוכן הכל מוכן, גם המתנגדים, גם אלה שבעד, גם אלה שנגד. זה קצת מיקרו-קוסמוס של הקורונה, זה קצת מזכיר לנו את מה שאנחנו כרגע בתרחיש הזה, שזה לא תרחיש, שזה מציאות לצערנו. נכון, ובגלל שאמרת שזה מאוד דומה לקורונה, אני אמרתי שלמרות שיש ספק ומפרסמים פה תאריכים אחרים, אז זה בעצם נראה חלק ישיר מתרחיש הקורונה. אני עכשיו מנסה למצוא את המספרים שאמרת של האחוזים, אני לא רואה את זה כרגע כאן. בכל אופן, אולי טעיתי במספר העמוד. אוקיי, זה לא בואו נגיד את זה מהזיכרון. הם אומרים שתחילה אחוז התמותה מהמגפה הדמיונית הזאת הוא ערך בסביבות של 4.8%, משהו כזה, שזה בעצם מה שקרה בתחילת אירוע הקורונה, הקוביד, ולאחר מכן התחזיות ירדו, בואו פשוט אני אעשה חיפוש על אחוזים ואנחנו נראה את זה, הנה, כן, אוקיי, ולאחר מכן, אז תסתכל, הנה פה, ה-CDC, אותו ארגון בריאות אמריקאי, פרסם משהו כמו 4.7%, ו-later, כן, אז later הם התחילו להעמיד את זה על משהו בסדר גודל של 0.6%. נכון, בדיוק. חשוב לומר שבניגוד לאירוע 201, שבמרכזו עמד האירוע הרפואי, הראשוני, לכאורה רפואי, כאן אנחנו מדברים על מה שיבוא בעקבות החיסונים. אוקיי, אז אולי אני אדגיש... זאת אומרת שהנורמלי החדש שלנו, של כולנו כרגע, זה מגפות, חיסונים ומה שנקרא משק שעת חירום. כל צעדי החירום הפשיסטיים שאנחנו כרגע חיים אותם. למרות שעם ישראל די התרופף במשמעת שלו, כרגע הם פתחו הכל, הם לקחו את האסירים והוציאו אותם לחופשה מהכלא, לתת להם לנשום קצת אוויר לפני שהם מחזירים את כולנו למכלאות ופותחים את המוטציה ואת המגפה החדשה. כן. אני אוסיף שבתרחיש הזה שנקרא ספארס, הוא עוסק בצורה מאוד מאוד מפורטת בתגובות של עיתונאים, בלוגרים, יוטיוברים, אנשים כמונו, כמוך וכמוני, והתרחיש כולל כבר בתוכו תחזית של פרסומים של כל מיני אנשים על תגובות קשות כתוצאה מחיסונים, שמועות שרצות באינטרנט, איך להגיב לשמועות האלה, ומי יודע, ייתכן שחלק מהבלוגרים והאנשים שמוזכרים פה הם לא מחתרתיים, אלא הם חלק מהתרחיש, כן. אני גם חושב שכולם חלק מהמשחק, גם מה שאנחנו רואים היום עם הקורונה, שאנחנו, כל מי שמדבר, אנחנו שואלים את עצמנו האם הוא ממסדי, האם הוא לא ממסדי, אנשים חיים באיזה סוג של פרנויה, אנשים חושבים שהרבה אנשים שהם למעשה לטובתם הם חלק מהמשחק, ואני חושב שיש
יש משהו ממשי בתחושות האלה שיש לאנשים. אוקיי, אז אולי אני אראה רק נרד לעמוד 59, ונראה את הזוועה שמתחילה להתרחש בעקבות החיסונים, אוקיי, כן. בואו נראה פה. תרשה לי רגע. אוקיי, החלמה, ויש לנו, אוקיי. הפרק הזה נקרא Vaccine Injury, אוקיי, הפגיעות מהחיסונים, פרק 17, ופה אנחנו מדברים על, תראה, תופעות הלוואי של החיסון. ככל שעבר הזמן, אנשים בארצות הברית התחסנו יותר ויותר, וטענות על פגיעות קשות מחיסונים התחלו לצוץ, כן? זה חלק מהתרחיש, הם אומרים יתחילו לצוץ. הורים אחדים טענו שהילדים שלהם החלו לסבול מתופעות נוירולוגיות דומות לאלה שנראו בקרב חיות משק בעקבות החיסון לבהמות שנקרא GMI. כן, יש להם פה איזה שם, הם לא קוראים לזה פייזר, יש להם איזה שם לחיסון שלהם, והנה פתאום צצות תופעות נוירולוגיות בילדים, ובחודש מאי 2027, ואני רוצה להזכיר, המספרים האלה, התאריכים האלה הם ככל הנראה תאריכי קוד, אנחנו לא צריכים לחכות עד מאי 2027, אבל אין לנו את כל המידע, אז אנחנו עוסקים פה קצת בניחוש, מושכל, ומה התחילו לדווח על תביעות משפטיות, אבל בארצות הברית, כפי שאתה יודע, אי אפשר לתבוע את חברות החיסונים, מכיוון שיש חוק שמגן עליהם, ולכן הממשלה צריכה לקחת את הדבר הזה. הנה, הם קוראים לחיסון הזה קורובקס. אוקיי, ופה יש לנו דיווח מהורים שהילדים שלהם החלו לפתח mental retardation, כן? פיגור שכלי. זה מה שאמרתי בהתחלה, פיגור. שהוא מה? כן. שהוא תוצאה של אנצפליטיס, כמו שאמרנו, דלקת מוחית, וכל זה בעקבות ה-Covovax vaccination. ואז בקיצור, התרחיש הזה ממשיך ואומר איך תובעים את הממשלה, והתביעות האלה לא, חלקן נענות, חלקן לא נענות, חלק הם דוחים אותם, חלק הם אומרים, עוד אין לנו מספיק מידע וכו'. מדובר פה בתרחיש בלהות, תרחיש זוועה, שבו מה שקוטל אותנו זה לא מגפה מומצאת, אלא חיסונים שמוזרקים לאנשים בעקבות החדשות על אותה מגפה. טוב, התחלת לומר שמדובר בתרחיש בלהות? אנחנו בעצם, לא כדאי שאין צורך להעריך, מדובר בתרחיש בלהות, שבו יהיו גם תופעות לוואי. אני מניח שמה שגורם לפיגור שכלי ולדלקת מוחית אצל ילדים, גורם למוות אצל המבוגרים יותר, ובעצם התרחיש הזה כולל את כל מגוון תופעות הלוואי הללו, פגיעה מוחית נרחבת, התגובות לה, שמועות של בלוגרים, משפטים, תביעות, אזרחים מבועלים, ואיך להתייחס ולהגיב לכל הדברים הללו. דרך אגב, יש עוד משהו לקראת סיום, כי אנחנו פשוט חורגים ממסגרת הזמן שלנו. בתרחיש יש תרופה שהם למעשה חושבים שהיא יעילה כנגד הספארס, וילד בן 3 מצולם בסרטון שמודלף לרשתות החברתיות, שהוא לוקח את התרופה הזאת, ולמעשה הוא מתעלף, ומתחיל להקיא בועות מהפה, ובהמשך הוא למעשה הילד קורס, וזה מאוד מזכיר את מה שהם עשו עם הקורונה,
כשהם התחילו להפיץ תמונות מוואן בסין, אם אתה זוכר, על אנשים שמתמוטטים ברחובות, שזה סוג של מלחמה פסיכולוגית. עכשיו, אם אנשים רוצים להבין מה זה אג'נדה 21, זה בדיוק אג'נדה 21. אג'נדה 21 היא חיסונים, היא מגפות, והיא דילולים. אנחנו כרגע חיים את אג'נדה 21, וזהו. יש עוד משהו לקראת הסוף שהיית רוצה להוסיף, סיימון? לא, אני חושב שכיסינו את הנושא, ואם יהיה צורך, בגלל שאנחנו כבר בזמן ארוך, אנחנו אולי נעשה סרטון שני על הדבר הזה. אוקיי, 100% סיימון. אז תודה רבה לך, ותודה רבה למאזינים שהייתם איתנו.